בימינו כמעט כולנו רגילים לקבל את הצרכים הבסיסיים שלנו כשהם כבר מוכנים, אבל את חומרי הגלם שלהם לא הצלחנו לייצר בעצמנו מעולם. להם אחראים יצורים אחרים. הדבורים אחראיות להבשלה של 75% מהירקות והפירות שאנחנו אוכלים. גם העטלפים שטורפים את מזיקי החקלאות מאפשרים לאוכל שלנו להגיע לצלחת. בעלי חיים אלה, כמו כל בעלי החיים, הצמחים והמערכות האקולוגיות, נקראים המגוון הביולוגי. בזכותם אנו חיים. המגוון הביולוגי מטהר לנו את המים ומסייע להחדיר אותם בבטחה למאגרי מי התהום. גם את האדמה והחמצן איננו יודעים לייצר בעצמנו. בעלי החיים והצמחים הם אלה שמייצרים אותם. בשטחים נרחבים בישראל, בשל פגיעה בצומח השומר על הקרקע, נסחפה אדמה פוריה וחשובה לחקלאות בעובי של כ-20 סנטימטרים. ותרופות? 78% מתרופות המרשם הנמכרות בארצות הברית מיוצרות מחומרים שמקורם בטבע. בצמחים יש את תרופות העתיד שאנחנו עדיין לא מכירים. כמחצית מצמחי המרפא בארץ נמצאים בסכנת החדה. לפי האיחוד האירופי, המשך הפגיעה במגוון הביולוגי יביא לאובדן של 7% מהתמ"ג שלו. לפי הבנק העולמי, הנזק השנתי מניהול שגוי של הדגה בלבד מוערך ב$50 מיליארד בשנה. אצלנו מעריכים כי הדגה בכנרת, שהיא חלק מהמגוון הביולוגי, התמעטה בכ-80% בעשור האחרון. אנחנו זקוקים למגוון הביולוגי בשביל לחיות. אם הוא ייעלם, נעלם גם אנחנו.